שלום, אני ממש שמחה שחזרתם אליי היום, כי היום הגיע הזמן לתשלום חובות. עכשיו אנחנו נראה את תרגיל שהבטחתי לכם בזמנו שאנחנו צריכים לפתור. Z בחזקת N שווה ל-Z צמוד. יש לנו את כל הכלים בשביל לפתור את התרגיל הזה. אז בואו נתחיל. תחילה אני מזכירה לכם מה ראינו כשהבטחתי לכם שאנחנו נפתור את התרגיל הזה. ראינו שכשאנחנו פותרים Z בריבוע שווה ל-Z צמוד, יש לנו ארבע פתרונות שונים. עכשיו אנחנו רוצים לפתור. ZN שווה ל-Z צמוד עבור N כלשהו. כמה פתרונות יהיו לנו? זוכרים שאמרתי לכם שתחשבו על זה, שאנחנו עוד נחזור לזה? הנה חזרנו. אז כמה פתרונות יש? אם כש-N שווה ל-2 יש לי 4, אז אולי שני-N. 2 כפול 2 נתנו לי 4. ואולי זה בכלל N בריבוע, 2 בריבוע נתנו לי 4. ואולי זה בכלל שני-N, 2 בחזקת 2 שנתנו לי 4. אולי זה בכלל אין ועוד שתיים, שתיים ועוד שתיים נתנו לי ארבע. כולם מובילים משתיים לארבע, הרבה מאוד דרכים יש לנו להגיע משתיים לארבע. מעניין מה תהיה התשובה. אבל אם אני אציב n שווה 1, אני אקבל את המשוואה z בחזקת 1, כלומר z שווה ל -Z צמוד. זוכרים כמה פתרונות יש לנו עכשיו? כן, אנחנו כבר דיברנו על זה, z שווה ל -Z צמוד, פירושו ש-z הוא מספר ממשי, יש לנו אינסוף אופציות לזה. אז אולי בכלל התשובה תהיה אין סוף, סתם במקרה משתיים הגענו לארבע, ממש מסקרן לדעת מה נקבל. אז בואו נפתור. זה בחזקת n שווה לזה צמוד, n גדול שווה שלוש. למה? את n שווה אחד הרגע דיברנו, n שווה שתיים כבר פתרנו, היו לנו ארבע פתרונות שונים, אנחנו כבר זוכרים אותם. עכשיו יש לנו n כללי וה-n הוא גדול שווה שלוש. אז בואו נפתור. דבר ראשון, נזכור שכשיש לי n כללי ואני לא יודעת אה, למה הוא שווה והוא לא קטן, אנחנו תמיד נציב ייצוג טריגונומטרי, כדי שנוכל להשתמש בנוסחאות שלנו. אז נעבור לייצוג טריגונומטרי, z שווה ל-rc r תטא ונציב במשוואה, zn שווה ל-z צמוד. r rc תטא בחזקת n שווה ל-rc מינוס תטא, את זה צמוד אנחנו כבר מיומנים לגמרי, ישר כותבים מינוס הזווית. פה, מה קיבלנו? R N סיס n תטא, יישמנו את נוסחת דמואבר ושווה ל-rס r מינוס תטא, כמו שכבר היה לנו יותר מפעם אחת. מודול, ארגומנט, מודול, ארגומנט, משווים מודולים ומשווים ארגומנטים עד כדי 360 או שני פאי K, תלוי על מה אנחנו הולכים. אבל לפני זה נשים לב שאם r שווה ל-0, z שווה ל-0. עכשיו, נזכור שיש לנו r שווה ל-0 פתרון, נרשום אותו בצד ונניח ש-r שונה מ-0, כדי שנוכל לצמצם. יהיה לנו r בחזקת n שווה ל-r, נצמצם, r בחזקת n מינוס 1 שווה ל-1, המספר היחידי שהוא ממשי וחיובי ואני מעלה אותו בחזקה ונותן לי 1, זה רק r שווה 1. זה אומר שאם r שונה מ-0, כלומר המספר הוא לא 0, המודול שלו חייב להיות 1. מה נשאר לנו למצוא? את הזוויות המתאימות. נשווה. הפעם אנחנו לא הולכים על מעלות, הפעם הולכים על רדיאנים. קצת לגוון, כל אחד עושה מה שמתאים. באגף אחד היה לי n תטא, באגף השני היה לי מינוס תטא. זוכרים? זה הגיע מ-z בחזקת n, וזה הגיע מ צמוד. משווים ארגומנטים עד כדי שני פאי k. אני מחפשת את תטא, לכן נכנס את כל התטות ביחד. n ועוד 1 תטא, העברתי אגפים, קיבלתי n ועוד 1 תטא, שווה לשני פאי k. אני מעוניינת בתטא, אז אנחנו מחלקים במקדם. רגע, אבל צריך לוודא ש-n הוא לא מינוס 1, שלא חילקנו ב-0. אנחנו זוכרים, n גדול שווה 3, אין בעיה לחלק. שני פאי k חלקי n פלוס 1. אם אני שואלת אתכם, מהו k? זוכרים איך אנחנו קובעים? כל עוד לא השלמתי סיבוב שלם של שני פאי, אני שמה קיים שונים. אז אני מציבה, k שווה 0, k שווה 1, k שווה 2. מתי אני עוצרת? כש-k יהיה שווה n פלוס 1, הוא מצטמצם, ואז התטא הוא שני פאי. השלמנו את הסיבוב. ולכן, אנחנו מציבים עד 1 לפני שזה מצטמצם. כלומר, מציבים את k להיות 0 עד n. כל הפתרונות, איך הם יראו? בואו נסכם את התשובה. המודול יצא לנו אחד, לא כתבנו, והזוויות יצאו שני פאי k חלקי n פלוס אחד וה-k שלי רץ מ-0 עד n. אז כמה פתרונות יש לנו בסך הכל, יחד עם ה-0 שרשמנו לפני זה? אם אני מציבה מ-0 עד n, יש לי סך הכל n ועוד אחד פתרונות. אני זוכרת גם את האפס ממקודם, ואני מקבלת n ועוד אחד פתרונות, ועוד פתרון זה n פלוס 2. סך הכל יהיו לנו n פלוס 2 פתרונות שונים. נשים לב שהמשוואה ה-z בחזקת n שווה ל-z צמוד, היא לא פולינום. זה לא מה שאנחנו רגילים לקרוא, משוואה ריבועית, משוואה מהמעלה השלישית, ולכן לא יכולנו לדעת מראש כמה פתרונות יהיו לנו. קיבלנו n פלוס 2 פתרונות ולא n פתרונות כמו שהיינו חושבים שאנחנו נקבל. אנחנו רגילים z בריבוע, שתי פתרונות, z בחמישית, חמש פתרונות. z בחזקת n, n פלוס 2 פתרונות, למה זה קורה? אה כי זו משוואה מסוג אחר. ברגע שיש לנו z צמוד, זה כבר עולם אחר. הפעם יוצא לנו n פלוס 2 פתרונות. נשאלת השאלה, איך תשתנה התשובה שלנו? אם במקום ZN שווה z צמוד, יהיה לי מינוס z צמוד. זוכרים מה קורה כשאנחנו שמים מינוס לפני המספר? בואו נזכר. r, c, t, שוב, חזקות n, אנחנו בייצוג טריגונומטרי. ואם אני רוצה מינוס r, c, מינוס t, למה מינוס t? כי זה היה z צמוד. מה אני עושה? אני עוברת לייצוג הטריגונומטרי, כי מינוס r זה לא מודול, תזכרו את זה, זו טעות מאוד נפוצה. אני לא יכולה להתעלם מהמינוס ולהגיד שהמודול שלי הוא r. אני חייבת להיפטר מהמינוס הזה, שיהיה לי מספר ממשי, סיס של זווית. איך אנחנו נפטרים מהמינוס? אנחנו זוכרים שמינוס זה מינוס אחד כפול. ולכן, כדי לעבור לייצוג טריגונומטרי, אנחנו ממירים את מינוס r למינוס 1 כפול r, ועכשיו אנחנו נמיר את מינוס 1 לייצוג טריגונומטרי. זה סיס פאי, זוכרים? אמרנו שהיום עובדים עם פאי. אז יש לי rn סיס תטא, סיס פאי כפול סיס מינוס תטא. הכל נראה כמעט כמו קודם, ההבדל היחיד שנוסף לי פה סיס פאי. מה אני עושה עם הסיס פאי הזה? מספר כפול מספר, מחברים את הארגומנטים. ואז אני מקבלת, במקום מינוס תטא, פאי מינוס תטא. ועכשיו כשנשווה מודולים נקבל בדיוק כמו קודם, 0 או 1, זה לא השתנה, מה השתנה? מה היא תהיה הזווית שלנו. במקום n תטא שווה מינוס תטא ועוד שני פי ק', יש לי n תטא שווה פאי מינוס תטא ועוד שני פי ק'. ותזכרו, פאי נשאר באגף ימין, אני לא מעבירה אותו, אני מחפשת את תטא. נעביר את תטא לצד שני, n ועוד אחד תטא, כל ההמשך נראה אותו דבר, רק שיש לנו פה את הפאי, בגלל המינוס שהיה לנו בחוץ. והנה הזוויות, פאי חלקי n פלוס 1, אני מחלקת את זה ב-n פלוס 1, וגם את השני פאי k ב-n פלוס 1, ועד איפה ירוץ ה-k? בדיוק כמו קודם. כאן הוא לא מופיע, אני לא מסתכלת. פה הוא מופיע ואני מתחילה להציב 0, 1, 2, עד רגע 1 לפני שהוא מצטמצם. ולכן ה-k שלי רץ מ-0 עד n, בדיוק כמו קודם. גם הפעם יש לי n פלוס 2 פתרונות. האפס, כשהמודול הוא אפס, או כל הפתרונות עם מודול ששווה לאחד והזוויות מהצורה פאי חלקי n פלוס אחד ועוד שני פאי קי חלקי n פלוס אחד, כשה-k מתחיל באפס ומסתיים ב-n. n פלוס שתיים פתרונות מאוד מאוד דומים, רק עם הזזה קטנה. זהו להפעם. בשיעור הבא נראה איך אנחנו מוציאים שורש במספר מרוכב. מה זה שורש, ושורש מסדר N של מספר מרוכב, כל זאת ועוד בשיעור הבא. תודה רבה.